צריכים רק כמות של 3.5% פעילים, בארץ זה דומה ל-300-350 אלף אנשים, וכשאנחנו מדברים על פעילים, אנחנו מדברים על פעילים שיוצאים לרחובות ובאמת תופסים את המהפך כחלק עקרוני וחשוב בחיים שלהם, ובעצם אנחנו לא צריכים אפילו כל כך הרבה אנשים. אז ביחד עם הדברים האלה, אנחנו רואים שבעצם מאבק לא אלים הוא יותר אפקטיבי, מאבק לא אלים משאיר אחריו חברה יותר בריאה שיכולה לתפקד, ומאבק לא אלים הוא הדרך בעצם שמביאה את השינוי הרצוי. אוקיי? כשאנחנו מדברים על אי-אלימות, חשוב גם בעצם להבין מה זה אי-אלימות, מה זה הפילוסופיה של אי-אלימות, ולהבין את העומק של הפילוסופיה הלא אלימה. יש כל מיני הוגי דעות שהתייחסו למאבק לא אלים. מה שאני אוהב במרטין לותר קינג, זה שמרטין לותר קינג היה באמת פעיל בעצמו, הוא לא היה רק פילוסוף, הוא לא רק היה איש דת שהטיף ללא אלימות, הוא באדם שבעצמו הוביל מחאה לא אלימה בעצמו, והוביל שינוי אדיר שקרה בארצות הברית. כמובן שאנחנו מדברים על השינוי למען, למען האפרו-אמריקאים בארצות הברית, למען הזכויות האזרחיות והחברתיות שלהם. וקינג בעצם אפיין את הפילוסופיה בצורה מאוד, הוא עשה קפסולה נהדרת בשישה עקרונות, אני לאו דווקא יעבור על כל השישה עקרונות, אבל קודם כל הוא אומר שהפעולה הישירה לא אלימה, שהמחאה לא אלימה היא דרך אפקטיבית. אנחנו כולנו צריכים להבין שמחאה לא אלימה היא לא פסיבית, מחאה לא אלימה היא אקטיבית מאוד, ולא רק שהיא אקטיבית, היא דרך נכונה ואנושית ולגיטימית למאבק הלא אלים, ואני יכול להגיד בצורה באמת מקוצרת, שזה לא התחיל עם מרטין לותר קינג, זה התחיל הרבה יותר לפני מרטין לותר קינג. יש היסטורית, יש מלא מחאות לא אלימות, גם מבחינת, גם בזמן היוונים, גם בזמן הרומים, אבל גם לאורך כל ההיסטוריה, אז זה לא דבר חדש, והיא דבר מאוד לגיטימי. מאוד חשוב להבין שאנחנו לא מחפשים פה תבוסה, אנחנו לא מחפשים פה ניצחון או השפלה על הצד שכנגד, אלא אנחנו שואפים להביא אלינו את הצד השני, שיבינו שהאינטרס שלהם גם כן מעוגן במה שאנחנו מנסים לקדם. אנחנו מנסים לקדם פה דמוקרטיה והכלה של כל הרעיונות, אנחנו לא מנסים פה לדחוף את הרעיון שלנו על חשבון רעיונות אחרים, אלא באמת להבין שהעזרה הדדית וההסתכלות היותר חברתית, אנטי-קפיטליסטית, היא בעצם תביא לכולם, להתקדם לכולם, יביאו קידום אנושי כללי.